כן, אלירן טל, בואו נמשיך איתך. הקבינט המדיני מפרסם היום שורה של תנאים לחידוש המסע ומתן עם הפלסטינים. כן, הוא בעצם אומר, אין מסע ומתן עם הפלסטינים, מקפיא את המסע ומתן איתם, עד שימולו התנאים הבאים, שימי לב דנה. קודם כל, שחמאס יתפרק מנשקו, יכיר במדינת ישראל, יחזיר את השבועים החטופים מעזה אלינו, יפסיק את שיתוף הפעולה עם איראן, ואז ישראל תהיה מוכנה לשוב לשולחן המסע ומתן. זה ממש... יש סיכוי גבוה יותר שזהבה גלאון תהיה ראשת הממשלה של ישראל לפני שחמאס יסכים ולו לחלק מהתנאים האלה. מובן מאליו שחמאס התנגד, הם טוענים היום גם בחמאס וגם בפתח שמדובר בתירוץ ישראלי כדי לטרפד את הרצון האמריקני למסע ומתן, ועכשיו הכדור נמצא במגרש של הנשיא טראמפ. אנחנו יודעים שהוא, החזון שלו בכל מה שקשור למזרח התיכון הוא ליצור כאן איזשהו שלום אזורי. הוא פועל ללא לאות למען המטרה הזאת, על אף כל הקשיים מצד ישראל ומצד הפלסטינים. האם טראמפ יכפה על נתניהו להמשיך את ניהול המסע ומתן, למרות החלטת הקבינט, איך זה ישפיע על נתניהו? בנט, שרי הימין, הרי ירצו לדבוק בהחלטות האלה. מי יודע, אולי אפילו על זה ילכו לבחירות. יש פרשנים שיגידו מה דעתם על זה. כן, אבל אולי המסע ומתן המדיני עוד רחוק, אבל בשטח, כתבנו נועם אמיר, אנחנו רואים כבר הקלות לפלסטינים. כן, אנחנו מקבלים היום הודעה בעצם מדובר צה"ל שמתאם פעולות הממשלה בשטחים, יחד עם מפקד פיקוד דרום, מפקד חיל הים, מחליטים להרחיב את אפשרות הדייג לדייגים מרצועת עזה, משישה מייל לתשעה מייל. זה נחשב פתח דרמטי, זאת אומרת, כמות גדולה מאוד שאפשר לצאת בחריגה. אבל זה באמת משהו מסוג הדברים שקורה כל חצי שנה, אחת בתקופות האביב ובתקופות הסתיו, ותקופה שהדגה קצת יותר פורחת. וצריך להגיד, דייג לתושבי רצועת עזה זה המפעל השני בחשיבותו. פרנסה. מבחינה פרנסה. Yeah. ולכן הסיפור הזה מביא הרבה מאוד כסף. אגב, רוב הדגים בכלל מגיעים ליהודה ושומרון ולישראל וגם לחול. לשם הולך העסק הזה, מניב משהו כמו 500,000 שקל תוספת לתעשייה ברצועה, משהו שגרתי שקורה. גם שיתוף הפעולה, אבל בין ישראל לפלסטינים לא ייפסק בעקבות... השיתוף הפעולה בין ישראל לפלסטינים לא מתקיים כבר מאז הפיגוע בהר הבית. ואגב, אם מדברים על כל השילוב של הקבינט, אני חושב שגם הקבינט ידעו היום שצריך להגיד, לפני שקיבלו את ההחלטה, ישבו שם ראש אמן והרמטכ"ל, כי אחרי שהמטכ"ל ישב אתמול וקיים מערכת מצב ביטחונית לפני הישיבה של הקבינט, ואחרי יומיים של דיונים הם הבינו שהסיכוי של הסכם הפיוס הזה להצליח הוא כל כך קטן שאפשר לצאת בשורה של... אבל אולי דווקא בגלל ההחלטות האלה של הקבינט, הצד השני, קרי הפלסטינים, יחליטו להתאחד, כי יש להם עכשיו אויב משותף, ישראל. כן, זה אויב שהוא כאן מאז ומתמיד. ריקלין, ראש הממשלה מציב תנאים למסע ומתן לא קיים ושגם לא נראה באופק. חברים, אני רוצה להזכיר לכם על מה מדובר. יש פה ארגון רצחני שקורא להשמדת ישראל. תפסיקו ללכת אחרי הפיקציות והזיות של השמאל הקיצוני. החמאס לא רוצה לעשות איתנו מסע ומתן, הוא רוצה להשמיד אותנו, הוא אומר את זה. מי שרוצה להתחיל לשחק, להמשיך לשחק עם עצמו בלה-לה-לנד, מוזמן. אני חושב שזו החלטה מתקבלת על הדעת. יש פה, כמו שאלירן אמר, יש פה שאלה מה ארצות הברית תעשה לדעתי. הייחוד הזה, המדומה בין הפתח לחמאס, נועד לרצות את טראמפ כדי לחדש פה את המסע ומתן. עכשיו השאלה איך טראמפ יגיב לתגובה הישראלית בשעה שישראל צריכה אותו מול איראן ומה שקורה בסוריה. זו שאלת מפתח, ובעניין הזה אלירן כן, צדק. כן, אני, אולי בעצם זה מהלך מתואם עם טראמפ? מה, שהפלסטינים או של ביבי? ביבי חסר לו רק תנאי אחד, שסנטה קלאוס יבוא לבקר בקיץ. הוא צודק ביבי או לא? חוץ מזה, כל הצעים שהוא שם. אתה בעת לדבר עם חמאס? תשמע, אני אקח, איך שלימדו אותי ומה שקראתי, שלום עושים, אויבים שלום לא עושים, חברים. שרוצים לעשות איתך שלום. כרגע טראמפ שם הגדרה מאוד ברורה למה הוא רואה. טראמפ שם את ההגדרה, הפלסטינים אמרו, בואו נלך איזה צעד או שניים לכיוון. ניסו ללכת לכיוון. כרגע ביבי מה שהוא עושה, והוא יודע, וצודק ריקלין בדבר אחד, אנחנו צריכים את ארצות הברית. במיוחד לאור הצמתים שאנחנו עומדים, וביבי שם את כל הביצים בסל של טראמפ. אני לא בטוח איך טראמפ יגיב למה שביבי אמר. טראמפ מבין. דיפלומטית מה שביבי אומר, זה אלא אם... עד עכשיו נתניהו הוכיח את עצמו שהוא מבין מה הוא עושה ביחסים בארצות הברית. הוא קיבל את מי שהוא רצה? יפה, עכשיו בוא נראה. לא לפי כמה אנשים, חכה לנקודת צלש שלי היום. יש, כן, תחכו בסבלנו.